היום כבר כולם מבינים שגם לאישה הדתית יש מקום בבית כנסת. אם זה למשל לרקוד עם ספר תורה, להיות חזנית בכוונת שבת, לומר דבר תורה, אני מתכוונת לעשות את הצעד הבא. בטוחה שזה לא צעד אחד רחוק מדי? זה הכל בראש. שמי ליאת בדש, אני מנהלת מעון ורואת חשבון, ובקרוב מאוד גם מגביה. אני מתאמנת על זה כמה חודשים, ועוד מעט אני אהיה מוכנה. מבחינת משקל, הספר תורה יש יתרון עליה. אבל אנחנו נשתמש בטכניקת ענפה שתאפשר לליאת להגביה את הספר תורה באמצעות חיזוק שריר הליבה. זה החדר שלי. זה ציור שציירתי שהייתי בגן. זאת אני מגביה ספר תורה, וזה אבא שלי. יש פה קצת בלגן. תראה, את ליאת אנחנו מכירים לא מהיום. אין לי בעיה מהגבעה הזו. בתנאי שליאת יודעת מה עומד פה על כף המוזניים. אני מכירה את החששות של הרב, אבל אל דאגה. אני לא מתכוונת לגרום לאף אחד לצום. לצערי יש לי באותה שבת משהו, אז לא אוכל להגיע לבית הכנסת. איזה שבת יוצא? לא יודע עדיין. יש תחושה של דאגה בקרב המתפללים? בטח! וזה שמדובר בספר תורה שטרמפיטוסי זה בטח לא עוזר. הכי כבד הספר שלי. ציפינו אותו בשכבות של עופרת שיהיה ציר. אפילו אני לא מעז להגביע אותו. קטן עליי. שמנו מתחת משקולת מסגסוגת טיטניום. בקטנה. שנייה רגע, אני רק פשוט יורדת למחזורית. תראה, זה שהיא מגביעה בשבת נוח, זה גם לא הכי חכם בעולם, כן? כל המשקל נמצא בצד אחד. מבחינתי זה או זה, או שבת האזינו. היא משוגעת זאת. התפלפה, משוגעת. אנחנו מאמינים בליאתי, היא תמיד הצליחה בכל משימה שהציבה לעצמה, ואין שום סיבה שעכשיו זה יהיה אחרת. אז אתם תגיעו לתפילה. שום סיכוי. יעמדו המגביה והגולל. לצום זה מצוות עשה שהזמן גרמה. זה ספר תורה, לא הוציא אותו, מאז הכנסנו אותו לפה, ארבעה פועלים הכניסו אותו, לא הוציא אותו, לא קראו בו אף פעם, אי אפשר להוציא אותו, אי אפשר להוציא אותו. זה בגלל שהיא אישה? לא, מה פתאום? מה זה כמה מהחברות הכי טובות שלי עם נשים? אשתי היא אישה. תראה, זה לא קטע שוביניסטי, זה לא קטע מיזוגיניסטי, אין פה עניין של הדרה, שום דבר. גג, יכול להיות שזה קצת גזעני המערכון הזה, אבל חוץ מזה...